שלום. שלום. מי זה הילד החמוד שקורא פה במיטה? אופק. הוא מדבר? או שהוא לא, רק לא. קורא? אופקי, מה אתה קורא? על כוכבים? אתה רוצה להתקרבל איתי? אתה תעלה לי עם האצבעות. כן או לא? כן להתקרבל או לא? מה אתה אומר? ומי אתה? אני ברק. תגיד לי, אתה רוצה להתקרבל איתי? אוקיי. אני לא יודע מה זה אוקיי, יש כן? כן. או לא? אני יכול לצלם אותי כשאני נכנס למיטה ומתקרבל איתך? איך אתה תעשה את זה? מה, יראו לך את הגופיה, זה בסדר? כן, I guess. I guess. אבל קודם אני רוצה לשים את זה. בערתי לפני כמה דקות מאוד פיהל. באמת? אני רוצה לישון, אומר. אבל אני מצלם אותו הולך למיטה כשהוא עם סוואטשירט. מה? הנה. מה אתה עושה קונצים? אתה לא צריך ללכת לישון? אה, זה קטן. בוא נלך עד פנדה. פנדה. אתה רוצה שאני אציל אותך מאחיך? לא קרה שום דבר, זה כמו רעידת אדמה, זה בא וזה הולך. היום הייתה רעידת אדמה. באמת? מה הרגשת? הנה קורן, תקרא ספר, אתה יכול להיות בשם. מה אופק, אתה קורא את כל האותיות הצפופות האלה? הנה ספר. או שאתה מסתכל על התמונות? זה נראה לי אנגלית קשה מדי לגילך. רגע, נקרא את זה דרך המצלמה, מה כתוב כאן? A star like the sun. קורן, תקרא גם אתה. הנה, ברק קורא ספר, מיקי מאוס. Baby Mickey nods his head. He's sleepy, and it's time for bed. גם זה time for bed לקורני? Time for bed? אתה רוצה ללכת לישון קורן קורן? אבא. מה לא? צריך ללכת לישון. אבא. מה לא? קורני, בוא נראה לנו מצלמה איך כל החיות עושות. איך עושה כלב? אבא. איך עושה חתול? Yeah. איך עושה סוס? אתה דואג על הסוס. איך עושה פרה? איך עושה כבשה? נכון! איזה קול משמיע אוטו? איך עושה אוטו? איך עושה מטוס? אפ, בשמיים.